אנחנו במפגש על תשוקה במוזיקה ובחיים, ואני רוצה ישר להיכנס לתוך עולם של צלילים ולפתוח ביצירה שהיא מאוד קרובה לליבי. זה, זה השארית שנשארת כשהצורך מתמלא. לצרכים יש לנו הרבה, יש לנו צורך בקורת גג, יש לנו צורך באוכל, שדרך אגב מה זה גרגירנות? זה תשוקה לאוכל שהיא מיותרת, זה מעבר למה שסיפקנו, אבל יש תשוקות תאורות. מה זה תשוקה תאורה? למשל לנגן פסנתר. כן בזה שום צורך ביולוגי, לומר כל מה שבאנם עושה זה תשוקה. כי הוא חש תשוקה לזה. אין כאן שום דבר אחר. אותו דבר זה לקרוא ספרים, ללכת לראות תמונות. כל הדברים האלה הן תשוקות תאורות. בעיניי הן גם הכי יפות, כי אין לזה שום חשיבות, לא ביולוגית, לא הישרדותית, כלום. איך אמר ניטשה פעם? אילולי המוזיקה, החיים היו בגדר טעות, כי יש אנשים שאומרים שלמוזיקה מה המשמעות של זה? אז ניטשה גם על זה אמר. אין למוזיקה שום משמעות, כמו לחיים, גם לחיים, שום דבר, אומר בדיוק אותו דבר, כן, זה לא, הוא מסכים לגמרי עם כל מי שחושב. אתה יודע, זה מזכיר לי, אתה תסבר לנו על תשוקות תאורות, אבל זה מזכיר לי סיפור שהיה לי בלונדון, אתה יודע, אני למדתי ברויאל אקדמי אוף מיוזיק בלונדון, והיום היחיד שהיינו קצת טיפה נחים מהשמונה שעות אימונים, היה ביום ראשון. הייתה לי חברה יפנית, תממי, והיינו נפגשות כל יום ראשון ב-12 בפיקדילי סירקס בלונדון. ותממי הייתה לה תשוקה. הייתה לה תשוקה לקחת אותי מסביב לפיקדיל, יש את רחובות ריג'נט ואולד בונד סטריט וניו בונד סטריט, ומי שמכיר קצת את לונדון יודע שמדובר באיזה רחובות. חבר'ה, אל תגידו לי שאתם לא יודעים. יפה, אמרתם קניות, שופינג, אבל ברמה הכי, הכי, הכי. כן, והיא הייתה נכנסת ומודדת שמלות, ומודדת גוצ'י, רלף לורן פראדה, טיפני, תכשיטים, הכל. עכשיו תבינו, היינו בני 21. היינו חיים על 80 פאונד בשבוע, שזה היה צריך להספיק לכל דבר אפשרי. זה היה חיים מאוד הישרדותיים, ובכל זאת הייתה מתלבשת בשמלות יפות ונכנסת לכל החנויות הללו שצריכים למחוץ באינטרקום. מכירים את החנויות בלונדון שאתה בכלל לא יכול להיכנס לחנות, אתה חייב לחוץ באינטרקום בכלל שיפתחו לך את החנות, והייתה מודדת. ואז אני הייתי שואלת אותה, תגידי, תממי, why do you do this? We don't have the money for that. והייתה אומרת לי משפט אחד שמדבר על תשוקה, אמרת לי, when you'll have the money, you'll know where to go and what to buy. רגע, הסיפור לא נגמר. לימים, תממי נהפכה אישה מאוד עשירה. זאת אומרת, היא התחתנה עם בעל עשיר. חשבתי מנגינת פסנתר בבר עם אפילים. אל תהיתי. תהית? ואתם יודעים מה, זהו. ובקיצור, עד היום היא שולחת לי דברים יפים מאותם רחובות מקסימים בלונדון. שמלות היא לא שולחת לי, כי זה קונה לי רוג'ר בעלי, את כל השמלות שלי דרך אגב. אבל הסיפור הזה של תממי, ודרך אגב, ככה היא משיגה את כל הדברים בחיי, אישה מדהימה. זה לא סיפור עם משל חומרני שתיקחו איתכם, אלא בסיפור על בן אדם באמת שיש לו איזו תשוקה לחיות ולנסות ולפנטז על משהו שאולי עדיין אין לו, אבל הוא נורא רוצה. וזה אולי משהו שמאוד מאפיין בעיניי אנשים עם יצר ותשוקה, הפנטזיה הזאת. כאובה. מזה אנחנו יש מתפרנסים. יש לך פנטזיות? דעו לי, לפני פנטזיה אני חייב לספר משהו על לונדון. יש לי הרבה, התחמק. כל חיי זה... לא התחמק, אני כל מה ששואלים אותי אני עונה, אבל בלונדון פעם תקף גם אותי יצר קנייה. הייתי באחת החנויות האלה, אני רואה חליפה 400 פאונד. אני אמרתי, פעם בחיים, אני מרשה לעצמי, אז הייתי במצב כלכלי פחות טוב מהיום, אני אומר, אני נכנס, באים שני גברים גבוהים כאלה, שחורים, יפהפים, באמת, שניהם מודדים אותי, מביאים, אומר, וואו, מדהים, רק בשביל זה היה שווה את 400 פאונד, אני בא לשלם בקופה, זו ההנחה. כלומר, זה לא המחיר, זה לא המחיר של החליפה הזו, זו הייתה ההנחה. מאז זה כל כך דיקה אותי הסיפור הזה, כן? שמאז את שמה לב איזה חליפות אני בא למה, אני פשוט זהו, התיישתי עד שמשהו מצא חן בעיניי. כן, נו, זהו, נגמר.
אורית וולף. בראבו.